השם, אנחנו מתחילים פרק שני, ליקוטי אמרים, ספר של בינוניים, תניא קדישא. בואו נראה אחרי שדיברנו בשיעור הקודם, פרק א', בסוף, דיבר איתנו על ארבע יסודות שבאים מהנפש דקליפה, נפש הבעמית, מה המידות הרעות שבאות בעקבות שהשורש שלהם זה ארבע יסודות, ואחר כך, בקיצור, אמר גם כן, המידות הטובות שבאות מצד הנפש האלוקית, והיום בפרק ירחיב לנו את העניין של הנפש האלוקית שיש רק בעם ישראל. בואו נתחיל. פרק ב'. הנפש הבעמית ונפש השנית בישראל היא חלק אלוה ממעל ממש. אנחנו לומדים כאן בספר, יש כאן מלוקת מה... חויזר, יואל כהן כהן, ועוד הגאות של האדמו"ר, עליו השאר, ועוד כל מיני מפרשים של התניא. אז מה זה כאן אומר לנו, ונפש השנית בישראל היא חלק אלוה ממעל ממש. זאת אומרת, הנפש הבעמית שעליה דיברנו בפרק הקודם, היא קיימת גם באומות העולם. אבל הנפש השנייה הזאת היא רק אצל יהודי. ומה העניין שלה? שהיא חלק אלוה ממעל ממש. ממשיך בתניא, וכמו שכתוב, כתוב לנו בספר בראשית, פרשת בראשית, פרק ב', פסוק ז', ויפח ואפיו נשמת חיים, שאיך הגאוך הוא נפח בתוך האדם הראשון את נשמת החיים שלו. ואנחנו אומרים בבוקר, ואתה נפחת בי, עניין של נפיחה. כמו שכתוב בזוהר, מאן דנפח, מתוכי נפח, יש אומרים מדילי נפח, אבל כאן הגרסה, מאן דנפח, מתוכי נפח, מי שנופח, נופח מתוכו. פירוש מתוכיותו או מפנימיותו, שתוכיות ופנימיות החיות שבאדם מוציא בנפיחתו בכוח. זאת אומרת, אז נתחיל להסביר את הקטע הזה. מה שכתוב אי פעם באפיו נשמת חיים, זה מדבר על האדם הראשון, שכידוע נכללו בו כל נשמות של עם ישראל בלבד. הגויים, נשמות הגויים, זאת אומרת, אם האדם הראשון לא היה חוטא, אז כבר לא היה... לא היו גויים בעולם, לא היה מושג גויים. אחרי חטא עץ הדעת ונתערבב טוב ורע, אחרי זה נבראו גם נשמות של גויים. אבל לפני זה, כשכתוב אי פעם באפיו נשמת חיים, לפני זה היו באדם רק נשמות של כל עם ישראל בלבד. ושם כתוב אי פעם שזה נפיחה. מה זה העניין שאדם נופח עושה? כן. אז מסביר לנו כאן שזה הבל שיוצא מן הלב, זה רוח שיוצא מן הלב, וגם למעשה גם הדיבור יוצא מהלב. אלא שיש הבדל גדול בין נפיחה לבין דיבור. שעל ידי הדיבור יוצא, הרי כל העולם נברא בדיבור, ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים, גם הגויים נבראו מזה, שזה דיבור. שדיבור יוצא על ידי הבל חיצוני. אדם יכול לדבר, מדבר, מדבר, יכול שעות, בואו נראה בן אדם עושה שעות, שעות, יכול? לא יכול, להתעייף. אבל על ידי נפיחה, אומר, יוצא הבל פנימי, מהפנימיות, מהלב. ולכן כשאדם נופח, הוא מתעייף. מה שאין כן, כי הוא, למה? כי הוא משתמש בכל החיות הפנימית שלו, מה שאין כן דיבור. אפשר לדבר כל היום, גם בלי להתעייף. אז כך זה כביכול, גם למעלה. כל הנבראים נבראו מדיבורו של הקדוש ברוך הוא כביכול. כמו שכתוב בדבר השם, שמיים נעשו. אז כמעט נאמר בעשרה מאמרות, נברא העולם, הכל על ידי דיבור. מדרגה זה מדרגה חיצונית באלוקות. מה שאין כן, נשמות ישראל נלקחו מהמדרגה פנימית שבאלוקות, וזהו מי פעם באפיו נשמת חיים. נעבור לקטע הבא בתניא. ככה דרך משל, נשמות ישראל עלו במחשבה. זאת אומרת, ההסבר של זה, כמו שעניין של נפיחה זה מורה על פנימיות של החיות, כך גם כן הוא הביאור, מה שכתוב על נשמות ישראל שעלו במחשבה. מה זה עלו במחשבה? כמו שמחשבה זה דבר פנימי, כן? למה? כי הדיבור של האדם, אדם לא צריך לדבר לצורך עצמו, הדיבור זה בשביל הזולת, כן? כי לכן הדיבור הוא חיצוני, אני צריך לדבר בשביל מישהו אחר שישמע אותי ויביע את דעתי אליו וכולי, אבל אם בן אדם היה לבד בעולם, לא היה מדבר, אין לו ראייה אילם, שם לכם. מה שאין כן, מחשבה של האדם היא בצורך עצמו, אדם עובדה, המוח עובד כל היום. 24 שעות, אדם אוכל, שותה, אפילו שעושה כל מיני פעולות והוא לא מדבר, המוח שלו עובד כל הזמן. המוח לא נח לרגע אחד, המוח זה דבר פנימי, הוא עובד כל הזמן.
כי מוח זה לעצמו, מחשבה זה לעצמו, דיבור זה לזול, זה לזולת. אז לכן גם כן המחשבה גם לא נפסקת לעולם. ודיבור זה לפעמים כן, לפעמים לא. אז לכן כמו שאמרנו, מחשבה זה דבר פנימי, שזה שייך לעצמו, ומחשבה מחוברת עם המיוחדת, ועם הנפש שלו מחוברת, כמו שהנפש היא תמידית, כך גם המחשבה היא תמידית. וזה הכוונה, ישראל עלו במחשבה, ששורש הנשמות של עם ישראל, זה במדרגה פנימית, באלקות. למעלה, למעלה מכל הנבראים, שהשורש של כולם, של כל הנבראים, במדרגת הדיבור. אז בואו נראה עוד יותר לעומק, כמה הנשמות של עם ישראל באו ממקום יותר פנימי, שזה פנימיותו של הקדוש ברוך הוא. אז מוסיף עוד בתניא, כי דכתיב בני בכורי ישראל, כך כתוב בפרשת שמות, פרק ד' פסוק כ"ב. בני, הוא קורא לי בני בכורי, מה המשל שאנחנו כמו בן של הקדוש ברוך הוא? אבל ודאי שהקדוש ברוך הוא לא איזה מישהו שצריך להוליד, איזה אבא שצריך להוליד בנים, אלא זה רק משל, בני בכורי ישראל. בני, ועוד כתוב בפרשת ראה, זה בספר דברים, פרק י"ד פסוק א', בנים אתם לאדוני אלוהיכם. עוד פעם, בנים. מה כל הזמן אנחנו בנים, בנים? מה זה בא להגיד? פירוש, אומר בעל התניא, כמו שהבן נמשך, מאיפה נמשך? הטיפה שממנו ייווצר הילד, נמשך ממוח אב. ידוע שהטיפת הזרע היא באה נמשכת מהמוח. כך כביכול, נשמת כל ישראל נמשכה ממחשבתו וחוכמתו ידבר. זאת אומרת, כמו שהבן נמשך, המשיכה, נמשך ממוח, מהמוח של האבא, וכן הוא בנשמות ישראל שנקראים בנים. הרי מה זה מראה לנו? שאנחנו, הנשמות שלנו, נלקחו מעצמות, מחשבתו, חוכמתו יתברך וכו', וזה הכוונה, חלק אלוהיו, ממעל ממש. עדיין זה לא מסביר הכל, סוף סוף אנחנו חלק ממחשבתו, חלק ממחשבתו וחוכמתו של השם. אנחנו חלק, אז אם זה, איך אתה קורא לזה? חלק אלוקה ממעל, זה חלק ממנו. אז זה אומר, ממשיך התניא, דיו חכים ולא בחוכמה ידיעה. כמו כתוב בתחילה, אנחנו קוראים את זה, הוא חכם ולא בחוכמה שנחשבת כידיעה. זאת אומרת, חוכמה נחשבת כידיעה, שחיצונית שאדם קולט אותה פנימה לתוך המוח שלו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, לא כאילו יש לו את המוח שלו, חס ושלום, וידיעות שאנחנו מכניסים, כמו בן אדם שלו נולד עם מוח, ולאט לאט מכניס מהחוץ, מהסביבה, הילדים, ההורים מכניסים להכניס כל הסביבה, מכניסה לו מידע, והוא נהיה חכם. אלא הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, אלא הוא וחוכמתו אחד, וכמו שכתב הרמב״ם. אז יש לנו עדו, לנו בואו נראה את העניין הזה קצת, מה זה, מה שכותב הרמב״ם. אז ידוע שהקדוש ברוך הוא חכם, אבל לא בחוכמה כמונו. למה? כי אצלנו, האדם וחוכמה שלו זה שני דברים נפרדים. יש את האדם עצמו, שהוא המוח שלו יודע, ומבין, הרמב״ם קורא לזה היודע, ויש את מה שהוא מבין, מכוח ההבנה, וזה נקרא הידי מדע. אבל הקדוש ברוך הוא וחוכמתו אחד. זה מה שכותב הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא המדע והוא היודע. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שהנשמה נמשכה מחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, הרי הכוונה שנמשכה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. אמנם, יש על זה מהר"ל מפראג שחולק על הרמב״ם הזה, ואנחנו לא ניכנס לנושא הזה עכשיו, אבל כי בסוף זה מסתדר, למה? כי יש לנו פה הגה של בעל התניא כותב לנו בצד, שלא תחשוב שהרמב״ם אולי היה פשטן, אולי המקובלים חלקו על הרמב״ם, ואולי הרמב״ם מה שאומר זה דבר שנתון במחלוקת. אז בואו נראה את ההמשך של התניא, אבל בתוך ההגה. הגה, והודו לו חכמי הקבלה. חכמי הקבלה? יש לנו שני קווים רציניים בלימוד הקבלה. היום כמעט כולם, אפשר להגיד, לומדים קבלת האריזל. אבל לפני שבא האריזל, הייתה קבלת הרמק, שלא הייתה קבלה איש מפי איש, ממשה רבנו. עבר דור דור, עד כל המקובלים, הגיע עד הרבנו משה קורדוברו, שהיה קצת טיפה יותר מבוגר מהארי קדוש, הארי היה צעיר, כשהרמק נפטר. גם היה חי בצפת, כולם קבורים שם בהר המנוחות שם בצפת. אז מה כותב הרמק? יש לו ספר חשוב, ספר בסיסי, בקבלה שנקרא פרדס. מה שכתוב, כמו שכתוב, בפרדס מהרמק. מי שירצה, יסתכל שם, שער עצמות וכלים, פרק ד', שאנחנו רואים שם שהרמק מודה לרמב״ם. ועוד, וגם לפי קבלת האריזה על יציב המילתא. זאת אומרת, גם לפי האריזה על,
זה יציב וחיים, והדבר הזה יציב וקיים, מה שהרמב״ם אמר, שהוא המדע והוא היודע, יצא כמוך זה הכל, אחדות אחת. בואו נראה את זה יותר, מה ההבדל בין הארי לרמה, כדוע שהארי זה מסביר יותר, הפלי, ממש הסביר לנו לעומק את העניין של החלל והצמצום, עוד כל מיני דברים שהרמה לא מדבר עליהם, כן? יותר מה שהסבירו המקובלים שהיו לפניו, זה זכה הארי הקדוש בזכות שהיה יושב ועמל על התורה בלי הפסקה, מתוך שמחה, והיה לפעמים מתקשה באיזה מאמר אחד בזוהר, יושב עליו, שבוע, שבועיים המתבודד, יוצא מחוץ לביתו, ליד הנילוס שם במצרים, והיה הולך וירד לדודו, אמא שלו ירדה, לשם כי הייתה, היה עניות פה בארץ ישראל, הוא ירד והשקיע את עצמו בתורה, התחתן, והיה חי שם והלך להתבודד בניי, שבוע, שבועיים, שלוש, יושב על מאמר אחד, להבין אותו בזוהר. אז משמיים התגלה אליו אליהו הנביא זכור לטוב ולמד איתו ביחד, ויש לנו את הכל הקבלה של הארי זל היום, כל מה שרשש, הכל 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 מהארי הקדוש. אז אם כן, גם שם, גם לפי הארי זל, מה שהרמב"ם אומר זה נכון, כמו שכתוב הממשיך התניא בסוד התלבשות אור אין סוף ברוך הוא על ידי צמצומים רבים. נכון, המהר"ל מפראג, מה היה קשה לו? למה הוא חלק על הרמב"ם? בואו נראה קצת את זה. המהר"ל מפראג אומר שאי אפשר לומר על הקדוש ברוך הוא בכלל מדע, הוא המדע. למה? כי הקדוש ברוך הוא גבוה גבוה, אי אפשר לכנות אותו בשום תואר. לא, אתה לא יכול להגדיר אותו, גם הגדרות של שכל אתה לא יכול. אז איך אתה יכול להגיד שהוא המדע, הוא היודע? אז בואו נראה את זה, איך יענה על זה עכשיו בהגעה על פי הארי זל. בסוד התלבשות אור אין סוף ברוך הוא, על ידי צמצומים רבים, בכלים דחבד דאצילות, אך לא למעלה מהצילות. זאת אומרת, ידוע שהכדור ברוך הוא כי הוריד את האור שלו למטה, צמצם, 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 למצב כזה שהעולמות למטה יוכלו להתקיים ולסבול ולפעול את כל הפעולות שלהם. על ידי הצמצומים בסוף, נתלבש אור אין סוף. נכנס בפנים בחזרה, סוד הקו שנכנס לחלל הפנוי, נתלבש אור אין סוף אחר כך בחזרה, בחוכמה, בינה ודעת, בכלים. בתוך החלל נעשה מציאות של כלים, הוא ברא כלים ואחר כך הכניס את האור בתוך הכלים, אז נתלבש שם אור אין סוף בספירות העליונות בעולם האצילות, בחוכמה, בינה ודעת, לא ניכנס, יש גם אדם קטמון, אבל זה דברים יותר עמוקים, לא לשיעור כזה פה עכשיו. חוכמה, בינה ודעת הוא אופן שהוא מתייחד עם ההם בתכלית, זאת אומרת, כיוון שהאין סוף נכנס שם בכלים של חוכמה, בינה, אז הוא מתייחד. נכון שזה צמצומים צמצומים, אבל בסוף הקו שנכנס זה אור אין סוף ברוך, כמו שכתב הרמב״ם, שהוא המדע והוא היודע. אבל למעלה מהצילות, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כפי שהוא מצד עצמו, כן, לא צמצומים ולא הירידה, הרי ודאי ודאי אי אפשר להגדיר אותו שום הגדרות, אז המהר"ל צודק בזה, המהר"ל לא צודק בזה, שזה מה שאומר שאי אפשר להגדיר, ודאי זה מה שלמעלה, זה מסתדר גם עם הקבלה, ומה שהרמב״ם והמקובלים נתנו כל מיני הגדרות, זה אחרי הצמצומים למטה, והתלבשות של אור אין סוף, מחוכמה בינה ודעת, אז כבר אפשר לתת שמה, להגיד שהוא המדע, והוא היודע, כי זה למטה יותר אחרי הצמצומים. וכמו שכתוב מקום אחר, מה זה מקום אחר? מי שרוצה להסתכל בשער האיחוד והאמונה, פרק ט', בעל התניא כותב שם את הדברים האלה. שאין סוף ברוך הוא, מרומם ומתנשא, רוממות אין קץ, למעלה, מעלה ממהות ובחינת חב"ד. זאת אומרת, אין סוף ברוך הוא עצמו, אפילו תגיד חב"ד, גבוה, וחב"ד, חב"ד, ממש חוכמה מינה ודעת, שם הרי הכתר, ובכתר יש התלבשות של האור אין סוף, שהכתר שאומרים עצמו, זה האור אין סוף שמתלבש שם, בחב"ד, אז זה כל כך גבוה. אבל זה בהתלבשויות, אבל למעלה, מעל ההתלבשויות, מעל כל העולמות, מעל החלל הפנוי, אז שם ודאי ודאי, עד שמהות ובחינת חב"ד נחשבת כעשייה, זה מה זה גבוה, אבל ביחס לאור אין סוף זה נחשב כעשייה גופנית, זה לא עשייה רוחנית אפילו. נכון, יש אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז אבל מדברים כאן על העשייה הרוחנית. אז אומרים שכל העולמות, אפילו הדרגות הכי גבוהות ביחס לאין סוף, נחשבים כדבר גשמי. כמובן זה הכל ביחסיות. כן, מה שאומר, נחשבת כעשייה גופנית, זה אצלו יתברך, מה שכתוב, כולם בחוכמה עשית. זאת אומרת, כולם, כל הבריאה ביחס אליו, כביכול, עשית מלשון עשייה. הכל נחשב כעשייה גשמית ביחס לאין סוף ברוך הוא. שהוא המדע, והוא היודע וכו'. זאת אומרת, זה מה שכתב הרמב״ם.
ודבר זה אין ביכולת האדם להבינו על בוריו וכו'. כי נכתיב, כמו שכתוב, איפה כתוב את זה? באיוב, פרק י' א', פסוק ז'. החקר אלוהה תמצא, וכי אתה יכול לחקור מה הולך למעלה בעולמות, ולמעלה באינסוף ברוך הוא. עוד כתוב, מה איך אומר הנביא ישעיה, פרק נ' ה', פסוק ח', כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אל תגיד, החוכמה, מחשבה שלי, מחשבה שלכם, יש דברים שונים. אצלי זה גבוה, גבוה מאוד, שאתם לא יכולים להשיג את זה בכלל. אז מה אנחנו אומרים? בואו נסביר את זה, את הקטע הזה. כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אז האדם מבין, איך האדם מבין כל דבר? על ידי שמצייר את העניין. אדם עושה ציור, מצייר לעצמו, כמו שהוא אצל עצמו. אז איך אצל האדם כל דבר הולך? כיוון שאצל האדם המדע והיודע, המדע זה החוכמה, והיודע זה האדם, השכל שלו, ההשגות שלו, הם שני דברים שונים. אז הוא לא יכול להבין איך יכול להיות מדע ויודע בדבר אחד. ולכן אומר, לא מחשבותיי, מחשבותיכם, אתם לא יכולים לתפוס את המחשבה שלי, מה שהולך אצלי. אז כיוון שהוא המדע והוא היודע, אז הרי כיוון שהנשמה שלנו חלק אלוקה ממעל, מהאחד הזה שתבח שמה שהוא המדע והוא היודע, אז אם כן, היא חלק מהיודע, אנחנו חלק, לא רק, אנחנו לא רק איזה מידע מחוכמתו התברך, אנחנו הוא עצמו, כי הוא אצלו, הוא והמדע והוא המדע והוא היודע, והנשמה שלנו באה משם, מהיודע, מהמדע, אז אם אלה היא גם קשורה ליודע שזה האינסוף ברוך הוא. ואף שיש רבבות מיני חילוקי מדרגות בנשמות. גבוה על גבוה על אין קץ. יש הרבה הרבה מדרגות. מה עכשיו תראה? אתה אומר, הכל יצא מהחוכמה. הכל בא מהאינסוף ברוך הוא. אז למה יש מלא מלא הבדלים בנשמות? נשמות גבוהות, נשמות נמוכות, נשמות בינוניות. כי מספר הנשמות כך מספר המדרגות. נכון? אז מתעוררת השאלה, אם יש כל כך, אם זה הכל בא מחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אז למה יש כל כך הרבה מדרגות? בעניין הזה של הנשמות, כולם היו צריכים להיות שוות, כי כולם באו מאותו מקום. אז התשובה לזה מתחיל כאן. כמו גודל מעלת, או זה עוד ממשיך את הקושיה, כמו גודל מעלת נשמות האבות, לדוגמה, יש לנו נשמות של האבות, ומשה רבנו עליו שלום, ועל נשמות דורנו, שדורתנו, אז ודאי יש הבדל עצום בנשמות שלהם ושלנו. כן? אלה, מדורותינו, אלה דקווי משיכה, אנחנו נחשבים נשמות של עקוותה דמשיכה. כולנו היו, גם אברהם אבינו, גם משה רבנו, וגם אנחנו, וכל אלה שבאמצע, כולם היו בנשמת האדם הראשון, כמו שאמרנו. ואנחנו מהתחתית, מהעקביים, לכן נקראים עקוותה דמשיכה. שהם מכינת עקביים ממש, לגבי המוח והראש, נשמות האבות, משה רבנו, באו מהראש של האדם הראשון. וכן בכל דור ודור, יש ראשי אלפי ישראל, לא רק בהבדל בין הדורות, אלא אפילו בדור שלנו, בכל דור. יש את הנשמות הגבוהות שבאותו דור, והנשמות הנמוכות שבאותו דור. נכון, כולם בכללי באו מנמוך, אבל גם בנמוך יש גבוה שבנמוך ויש נמוך שבנמוך. יש ראשי אלפי ישראל שנשמותיהם מבחינת ראש ומוח לגבי נשמות ההמון ועמי הארץ. וכן נפשות לגבי נפשות, כן כל נפש, כלולה מנפש ולוח נשמה. זאת אומרת, אז הדורות שלנו נכנעים, נחשבים עקבי תעד למשיכה, כמו עקביים, אז גם בדורות שלנו יש את ההבדלים האלה, שנפש של אלפי ישראל שונות מהנפשות של המון העם ועמי הארץ. אז אומר, בכל זאת, אפילו שיש כאלה הבדלים בין הזה, אז איך זה יכול להיות שיש הבדלים? אומר, בכל זאת, מכל מקום שורש, כל הנפש, רוח הנשמה כולם, מראש כל המדרגות, עד סוף כל דרגין, המלובש בגוף עמי הארץ וקל שבקלים, נמשך ממוח העליון, שהיא חוכמה הילאה כביכול. זאת אומרת, למרות שיש מציאות, שיש הבדל בין הנשמות של אברהם אבינו, משה רבנו, עד ימינו. ודאי שיש הבדל. אבל אפילו בכל דור ודור יש הבדל בין נשמות של ראשי, הראשים, הצדיקים, הרבנים, הגדולי התורה, לבין עמי הארץ וכו'. אבל זה לא בגלל שכל אחד בא ממקום שונה. כולם באו מאותו מקום. מסוף, מראש כל מדרגות, עד סוף כל הדברים. כולם נמשכו מלמעלה עד למטה. כל הנשמות נמשכו מאותה מקום. אף על פי כן, יש הבדל ביניהם. למה יש הבדל אם כולם באו מאותו מקום? זה בעזרת השם, חלק ב' של שיעור, של פרק ב' בשיעור הבא, אם ירצה השם. כל טוב.
ניתן להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.